טוב, אז זאת מערכת לגלגול חוטים. בעצם אני צריך לגלגל חוט שמגיע בצורה כזאת על הגליל. מערכת בנויה כולה מחלקים של מדפסת. בעצם יש לי פה את שני מסביבים ליניאריים שמזיזים את הזרוע. הזרוע ניתנת לכיוונון, כלומר יש פה שתי ברגים ואפשר לשנות את הזווית. כאן יש מסב, ובנוסף יש את הגליל הזה שהוא קפיצי. יש קפיץ גם בחלק התחתון וגם בחלק העליון. ובעצם אפשר להוציא את הגליל. בסיום הפעולה הוא מסתובב על ידי מנוע, והזרוע גם זזת בעזרת מנוע. כאן יש את הספק. כל השליטה על המערכת מתבצעת מפה. יש פה כפתור אחד, בעצם לחיצה תפעיל את המערכת, לחיצה נוספת תפסיק את המערכת. יש LED לבקרה, בדרך כלל שגיאה זה אדום, ירוק זה עבודה פעילה וכחול זה המתנה. יש שתי מערכות בקרה בעצם. מערכת אחת זה גילוי של קשר. אם יש קשר הוא יתפס פה וירים את המתג, יש פה מתג והוא ירים אותו, ואז המערכת תעצור ותפסיק. ובנוסף יש פה גליל עם חיישן מגנטי. בתוך הגליל הזה יש מגנט. בעצם כל עוד המערכת מסתובבת והגליל הזה מסתובב, הכל בסדר. ברגע שהוא מפסיק להסתובב, אז המערכת תזהה קריאה, כי זה בעצם גלאי של קריאה של החוט, והיא תעצור. יש לי פה חוט, הוא קרוע בהמשך, ואנחנו נבדוק עכשיו איך בדיוק המערכת לגילוי קריאה עובדת. תחילת החוט כבר מודבקת על הגליל, ובואו נפעיל אותו. מתחילה לעבב, ואז ירוק, ומתחילה לעבוד. המערכת נוסעת, הגליל נפתח מפה, מגלגלת, פשוט נע. המרווחים ניתנים לכיוונון. יש UART API שניתן לכוונן. הנה הגיע החוט הקרוע והמערכת עצרה. המרווחים בין תזוזת הזרוע לבין הסיבוב הם ניתנים לכיוונון על ידי API. וכמובן זה מערב בירוק. בסדר. ואיפוס חזרה למצב כחול. זהו.